הנושא הראשון שלנו זה איך אנחנו בודקים הבדל בין שני תנאים או שני מדדים או שני קבוצות. כפי שאתם בטח זוכרים, השאלה הראשונה שאנחנו שואלים זה האם המדדים שלנו מזווגים או בלתי מזווגים, יש כאלה שאומרים תלויים או בלתי תלויים, וזה בעצם השאלה האם לקחנו שני קבוצות ואנחנו רוצים לראות את ההבדל ביניהם, כלומר המדדים הם בלתי מזווגים, הם בלתי תלויים, זה השוואה בין שתי קבוצות, השוואת between, או האם לקחנו קבוצה אחת, ומדדנו לכל נבדק שני דברים, זה הבדל של within, הם, התנאים הם מזווגים. אנחנו נתחיל בשני מדדים מסווגים, וזה כמובן מבחן paired t-test, שאתם בטח מכירים. כאשר התנאים הם בלתי מסווגים, אנחנו עושים unpaired t-test או independent samples t-test, כל פעם שיהיה כתוב שם בסוגריים, זה פשוט שם אחר לאותו מבחן. רק כדי לבלבל אותנו, לפעמים לאותו מבחן, קוראים בכמה שמות שונים. אנחנו נתחיל מה-paired t-test. אז paired t-test, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לבדוק, זה אנחנו צריכים לבדוק הנחה. יש הנחת נורמליות להפרשים. הנחה זאת אומרת שההפרשים, ההפרש לכל נבדק בין המדד שלו בתנאי א' לתנאי ב', מתפלגים נורמלית, או שגודל המדגם מספיק גדול. עכשיו, מה זה גודל מדגם מספיק גדול? לפעמים אומרים את ה-N שווה 30 או N שווה 25, אין תשובה נכונה, אלא ככל שההתפלגות שלנו יותר מוזרה ופחות דומה להתפלגות נורמלית, ככה כנראה צריך גודל מדגם יותר גדול. כאשר ההתפלגויות שלנו הן פחות, הן סבירות, הן דומות לפעמון, זה פחות או יותר בסדר. איך אנחנו בודקים את הנחת הנורמליות? אז דבר ראשון, בוא נבדוק אם גודל המדגם מספיק גדול. אם גודל המדגם מספיק גדול, אז לא צריך. אנחנו מקיימים את ההנחה ויכולים להמשיך הלאה. כאשר גודל המדגם לא מספיק גדול, אז יש שתי שיטות לבדוק. שיטה אחת זה שיטה של בדיקה ויזואלית בעין, על ידי גרף מיוחד שנקרא QQplot. רוב התוכנות יודעות לייצר אותו אוטומטית. QQplot זה גרף שנותן לנו קו ירוק תיאורטי, שאם ההתפלגות נורמלית, כל הנקודות שלנו ייפלו על הקו הזה. אז אנחנו רואים שכאשר ההתפלגות נורמלית, כל הנקודות באמת נופלות יפה על הקו. כאשר ההתפלגות לא נורמלית, לדוגמה, פה למטה יש לה איזשהו זנב והסימטרי, אז אנחנו רואים שהנקודות לא נופלות יפה על הקו, כן? או שפה ההתפלגות היא צרה מדי, אז הן לא נופלות יפה. וזה, שוב, איזשהו דרך להכיר את הדאטה ולראות כמה היא נורמלית. הדרך השנייה, וזה הדרך שאנחנו עושים בג'ספ, זה על ידי מבחן סטטיסטי לאי-נורמליות, שנקרא Shapiro-Wilk טסט. יש מבחנים אחרים סטטיסטיים לאי-נורמליות, ובמבחן הזה, p-value קטן מ-0.05, פירושו התפלגות לא נורמלית, נכון? אז אם אנחנו רוצים שההנחה הזאת תתקיים, אנחנו צריכים תוצאה לא מובהקת בשפירו-וילק. זה טיפה מבלבל בפעם הראשונה ששומעים את זה, כי יש פה עוד מבחן שלא למדנו ולא שמענו עליו, אבל אנחנו נראה שזה ממש קל לעשות את זה וליישם את זה בג'ספ, בסדר? אם ההנחה המתקיימת ממשיכים הלאה, אנחנו נעשה את ה-PRT-Test הרגיל שלנו. אם ההנחה מופרת, כלומר גודל המדגם לא מספיק גדול וההפרשים לא מתפלגים נורמלית לפי בדיקה ויזואלית שעשינו או לפי התוצאה שלנו במבחן שפירו-וילק, אז אנחנו צריכים להחליף מבחן ואנחנו נעשה את המבחן וילקוקסון סיינד רנק, שזה המבחן הלא פרמטרי הטוען לפיירד טי-טסט, כלומר הוא לא מניח את ההנחת הנורמליות או הנחות אחרות. רק הערה קטנה למי שזה מעניין אותו, מבחן ה-paired t-test בודק אם ההפרש הממוצע שונה מ-0, ולעומת זאת מבחן וילקוקסון בודק אם ההפרש החציוני שונה מ-0, ולכן הוא לא צריך את ההנחת הנורמליות. נעשה המחשה בג'ספ. אוקיי, איך אנחנו עושים את זה בג'ספ? אז יש לי פה איזשהו דאטה, יש לי 46 נבדקים, יש להם תוצאה לפני ותוצאה אחרי, לא משנה מה כרגע. בוא נניח שכבר תיארתי את הדאטה, אני כבר יודע מה קורה איתו, אני רוצה לעשות מבחן t-test, אז אני נכנס ל-t-test ואני בוחר paired samples t-test בתוך המבחנים הקלאסיים. שימו לב שכל המבחנים שאנחנו עושים זה חלק מהשיטה הקלאסית לעשות סטטיסטיקה, ואנחנו לא מתעסקים בשיטה הבייסיאנית לעשות סטטיסטיקה, שזו שיטה אחרת, וג'ספ יודע להתמודד עם שניהם. אז אנחנו נלך לשיטה הקלאסית ואנחנו נבחר paired t-test. אנחנו נגרור את המשתנים שאנחנו רוצים, כן, אפשר ממש לגרור אותם. אנחנו לא מסתכלים עדיין על הפלט, ממש אסור להסתכל עדיין. דבר ראשון שאנחנו חייבים לעשות זה לבדוק את בדיקת ההנחות שלנו, אז אני יכול להחליט ש-46 נבדקים, זה גודל מדגם מספיק גדול, ולכן
ההנחה מתקיימת, ולכן אני יכול להמשיך לפרטי טסט רגיל. אם בכל זאת אני רוצה לבדוק לפי מבחן שפירו ווילק לדוגמה, אני לוחץ פה בבדיקת הנחות לבדוק את הנחת הנורמליות, והוא מדפיס לי פה בצד ימין את התוצאה ממבחן שפירו ווילק הזה. שימו לב, ה-p-value שלנו לא מובהק. נכון, אני יכול להניח שהיא נורמלית, לכן אני עומד בהנחות שלי, ואני יכול להמשיך הלאה. להמשיך הלאה זה אומר שאני בוחר קודם כל, האם ההשערה היא חד-צדדית או דו-צדדית, נכון? אני רוצה לראות האם חלה ירידה בתנאים לצורך העניין, אז אני בוחר השערה חד-צדדית לכיוון הזה. דבר שני, מכיוון שאני עומד בהנחות, אז אני נשאר עם מבחן Student's T-Test רגיל. אם לא הייתי עומד בהנחות, כלומר המדגם היה קטן וההתפלגות לא נורמלית, אז כל מה שהייתי עושה זה מחליף ממבחן Student's T-Test רגיל למבחן Wilcoxon Signed Rank, ואז הוא היה מעדכן לי את הטבלה, אבל אני נשאר עם ה-Student's T-Test. עכשיו, אחרי שעשינו את זה, אני יכול להסתכל מה התוצאה שלי. אני רואה פה את הערך הסטטיסטי, שהוא גבוה, את דרגות החופש שלנו, ואת ה-p-value שלו. אלו שלושת המספרים שאני צריך לדווח עליהם לאחר מכן בדוח. באמת ה-p-value יצא קטן, ולכן יש לנו תוצאה מובהקת. ברגע שיש לנו תוצאה מובהקת, אנחנו נשמח גם לדעת מה גודל האפקט, אז אנחנו יכולים לבקש מג'אספ שייתן לנו גם את גודל האפקט. גודל האפקט למבחני T נקרא Cohen's D. אנחנו נדבר עליו בהמשך. אפשר ללחוץ על עוד כל מיני כפתורים, נותנים לנו פה כל מיני גרפים, כן, לשחק עם זה, ברור שזה מותר. אני חוזר למצגת, אז בעצם אנחנו למדנו שלפר T-Test אנחנו בודקים את הנחת הנורמליות להפרשים, אם מתקיימת אנחנו נעשה Students פר T-Test רגיל, ואם מופרת נעשה את ה-Wilcoxon Signed Rank Test. מה קורה כשאנחנו בבלתי מזווגים? אז באמת בבלתי מזווגים יש סיטואציה דומה, רק שהפעם יש שתי הנחות. הנחה ראשונה זה הנחת הנורמליות, שהמדידות מתפלגות נורמלית ואו גודל המדגם מספיק גדול. שימו לב שהפעם יש לנו שני קבוצות, אז אנחנו צריכים לבדוק פעמיים שבכל קבוצה המדידות מתפלגות נורמלית. במבחן פרטי טסט אנחנו צריכים, היינו צריכים לבדוק שההפרשים בין המדידות מתפלגים נורמלית. אז שוב, אנחנו כבר יודעים איך לבדוק הנחת הנורמליות. אם ההנחה מופרת, אנחנו נעשה מבחן שנקרא Mann-Whitney-U-Test, שנקרא גם Wilcoxon Rank Sum, או MWW, שזה פשוט Mann-Whitney-Wilcoxon. אם ההנחה מתקיימת, אז אנחנו ממשיכים הלאה, אבל עכשיו אנחנו צריכים לבדוק עוד הנחה, הנחת שוויון שונויות. שוויון שונויות פשוט אומר ששונויות המדידות בכל קבוצה הן זהות. איך בודקים את הנחת שוויון שונויות? שוב, יש לנו שתי שיטות. שיטה אחת זה כלל אצבע, פי שלוש. אנחנו מסתכלים על השונות, ה-variance, בקבוצה אחד, והשונות, variance, בקבוצה שתיים, ומבדים שאף אחד מהם לא גדול פי שלוש מהשני. שימו לב שאנחנו מסתכלים על השונויות ולא על סטיות התקן. סטיות תקן זה שורש השונות. או שיש לנו מבחן סטטיסטי לאי שוויון שונויות, נקרא Levine's Test, כאשר p-value הוא מובהק, זה אומר שהשונויות לא זהות, ההנחה מופרת. שוב פעם, כמו במבחן שפירו-ווילק לאי-נורמליות, כדי שההנחה תתקיים, אנחנו רוצים שהתוצאה לא תהיה מובהקת. אם ההנחה מתקיימת, אנחנו ממשיכים הלאה ועושים את ה-independent t-test הרגיל שלנו. אם הנחת שוויון השונויות מופרת, לאחר שהנחת הנורמליות מתקיימת, אז אנחנו מחליפים מבחן למבחן שנקרא Welch's t-test. בסדר? אני יודע שזה המון, שאולי חשבנו שיש רק מבחן T-Test אחד לבלתי מזווגים, ופתאום אנחנו רואים שיש לנו שלושה מבחנים שונים, אבל באמת שאם אנחנו הולכים שלב שלב ובודקים את ההנחות שלנו ומשתמשים בג'אספ, זה מאוד מאוד קל, במיוחד אחרי שעושים את זה כמה פעמים. אז בואו באמת נראה המחשה בג'אספ. אז כאן יש איזשהו דאטה של ג'אספ, שיש פה שני קבוצות, קבוצת ה... treatment וקבוצת הביקורת, יש 21 נבדקים בקבוצת ה-treatment ו-23 בקבוצת הביקורת, ומדדו איזשהו ציון קריאה. אנחנו רוצים לבדוק הבדל בין ציוני הקריאה, אז אנחנו נבחר את independent samples t-test, כן? דבר ראשון שאנחנו נעשה זה ניקח את המדד שאותו אנחנו רוצים להשוות ונגרור אותו, זה יהיה המשתנה התלוי שלנו, ואנחנו ניקח את
משתנה הבלתי תלוי שלנו, סוג הקבוצות. כרגיל, הבדיקת הנחות שלנו, אז קודם כל יש לנו את הנחת הנורמליות, אז אנחנו יכולים להסתכל בגדלי המדגם, 21 ו-23 לא נראה לי כל כך גדולים, אז אני רוצה לבדוק האם הם מתפלגים נורמלית, אני אלחץ, ואני אקבל פה את המבחן שפירו-וילק שלנו, אני רואה שכל קבוצה שלא יצאה תוצאה מובהקת באף קבוצה, לכן אני מרשה לעצמי להמשיך הלאה. מה אם ההנחה הזאת הייתה מופרת? אז פשוט, במקום לעשות מבחן T-טסט רגיל, הייתי עושה את מבחן מן-ויטני. אבל בגלל שההנחה הזאת מתקיימת, אני ממשיך. ההנחה השנייה שאנחנו צריכים לבדוק זה הנחת שוויון השונויות, אז כמו שאמרנו, אנחנו יכולים לחזור לטבלת הסטטיסטיקה התיאורית שלנו ולהסתכל האם השונויות לא גדולות פי שלוש אחת מהשנייה, או שאנחנו יכולים לעשות את מבחן לוינס לאי שוויון שונויות, שימו לב, במבחן יצא תוצאה שאינה מובהקת, שזה טוב לנו. מה אם ההנחה הזאת הייתה מופרת? אז במקום לעשות מבחן סטודנטס טי-טסט, רגיל, היינו לוחצים על מבחן Welch's T-Test, ושימו לב, התוצאה הייתה משתנה לנו. אחרי שבדקנו את שתי ההנחות ובחרנו את המבחן המתאים לנו מתוך שלושת המבחנים, אנחנו נבחר האם השערת החוקר שלנו היא דו-צדדית או חד-צדדית. אחרי שעשינו את זה, אנחנו יכולים להסתכל מה התוצאות, ובאמת אנחנו מקבלים ערך T סטטיסטי, את דרגות החופש שלו, ואת ה-p-value, ויצא לנו כאן תוצאה מובהקת. שלושת הדברים האלה זה דברים שאנחנו צריכים בשביל הדיווח. בנוסף, אנחנו נצטרך איזשהו מדד לגודל האפקט, וכפי שאמרתי, במבחני T נהוג להשתמש במדד Cohen's D. כמובן שאפשר להוסיף פה עוד כל מיני פלוטים, כן, או תיאור של הדאטה, או כל מיני דברים מגניבים כאלה. אז אני חוזר למצגת, ועכשיו אנחנו למדנו שכאשר יש לנו השוואה בין שני תנאים בלתי מסווגים, אז אנחנו צריכים קודם כל לבדוק את הנחת הנורמליות, ואחר כך לבדוק את הנחת שוויון שונויות, ולבחור איזה גרסה של המבחן אנחנו בעצם משתמשים, ולמדנו גם איך לעשות את זה. אני יודע שזה המון חומר, וזה חומר שכנראה גם חדש, ואולי זה מרגיש שלעולם לא תצליחו לזכור את זה, וזה בסדר, כי לא צריך לזכור. אפשר לחזור לסרטונים האלה שוב ושוב, או להשתמש במדריכים של ג'אסק, אני ממליץ ממש לעצור את הסרטון כרגע, לקחת איזושהי הפסקה, לוודא שאנחנו לא הלכנו לאיבוד ואנחנו מבינים בדיוק מה אנחנו עושים כאן, לפני שאנחנו ממשיכים הלאה. טוב, וזה חומר ממש להשערה, שאלת בונוס לחלוטין, מה קורה אם אנחנו רוצים להשוות פציינט אחד אל מול קבוצת ביקורת, זה משהו שדי נפוץ, זה משהו שדי נפוץ בקייס סטאדיז שכאלה, כמובן ש... זה שני קבוצות שונות, כן? אז התנאים לא מסווגים, אבל לפציינט אחד אי אפשר להניח נורמליות או לא להניח נורמליות או שוויון שונויות, אין שונות. אז בדרך כלל לא מכירים את זה, ויש מבחן שנקרא Crawford's T-Test, שלצערנו אין בג'אספ. אם זה אי פעם אתם תעבדו עם פציינטים ויהיה לכם, עכשיו אתם יכולים לדעת במה כדאי להשתמש. אז אני מוסיף את זה לעץ שלנו ושמתי את זה באדום כדי להראות שאין את זה בג'אספ. אז זה איזשהו עץ סיכום על הבדל בין שתי מדידות, ואני רק רוצה להוסיף שקופית שמראה לגבי גודל האפקט, אז בטי-טסט קודם כל אפשר לכתוב את ההפרש בין הקבוצות ביחידות המדידה, כן, גודל האפקט הוא הבדל של 8 שקל בין הקבוצות או משהו כזה, זה בסדר. דבר ראשון, כפי שכבר ראינו, יש מדד סטנדרטי לגודל אפקט שנקרא Cohen's D, שהג'אס מחשב לנו, אנחנו גם ראינו איך, ולפי הטבלה הזאת אנחנו יכולים להחליט האם האפקט הוא קטן, בינוני, גדול וכולי. אני מוסיף גם כאן דוגמה לדיווח. בדיווח אנחנו נכתוב איזה מבחן עשינו, האם נמצא הבדל או לא נמצא הבדל, נתאר את הממוצע וסטיות התקן של כל תנאי, אם לא תיארנו אותם קודם במשפט הקודם. ומה שחשוב להוסיף זה את ה-T, את הדרגות החופש, אנחנו מוסיפים אותם בדרך כלל בסוגריים, את הערך הסטטיסטי, מה הוא שווה, ואת ה-p-value שלנו. אם ה-p-value שלנו לא מובהק, אז לפעמים אפשר לכתוב NS, not significant, או למד-מם בעברית, לא מובהק. או שאפשר באמת לכתוב את ה-p-value, את התוצאה שבאמת התקבלה, או לכתוב שהוא גדול מהאלפה שלנו, כאשר ה-P כן מובהק, אז אפשר לרשום שה-P קטן מהאלפה שלנו, או לרשום אותו ממש, מה הערך. וזהו בעצם לגבי השוואה בין שני דברים.